שלום לכולם. גם בפרקים האלה שנקרא בשבת יש הרבה מאוד הדגשה במושג הקדושה, על החיוב להיות קדושים. שאחת הקבוצות המשמעותיות לציווי הזה קדושים יהיו נמצאת פה בפסקה אחת, בפרק כ"א, בתחילת פרשת אמור. התורה אומרת לגבי הכהנים, קדושים יהיו לאלוהיהם, ולא יחללו שם אלוהיהם. כי תשעי השם לחם אלוהיהם הם מקריבים והיו קודש. במה מוגדר מושג הקדושה? אני חושב, מי שמכיר את הדברים הידועים והמצוטטים של רש"י, על פי המדרש, אומר, קדושים יהיו, פרושים יהיו. קדושה לשון פרישות. ואז מה התפקיד של המילים הצמודות לעניין הזה שקדושים יהיו, ולא יחללו שם אלוהים? הנציב הולך בפסוקים האלה מהלך מאוד מיוחד. הוא לא מוותר על המשמעות הבסיסית הזאת של פרושים יהיו, אבל הוא מגדיר במה פרושים יהיו, במה יהיו בולטים, רחוקים, קבוצה עומדת בפני עצמה. אומר הנציב, במידות הם יהיו בולטים בצניעות, שזה, אני לא חושב, המשמעות הכי ראשונית היום למושג הקדושה. וכך הוא מסביר פסוקים שנמצאים בהפטרה שנקרא שבת, פה בצד שמאל, בפרק ממדלת בחזקאל, פסוק י"ט. ובצאתם אל החצר החיצונה, אל החצר החיצונה, שזה לכאורה ביטוי כפול, אל העם, יפשיטו את בגדיהם אשר הם משרתים בה, הניחו אותם בלשכות הקודש. כהנים, אסור להם ללכת עם בגדי כהונה לא בשעת עבודה. אז אם הם לא עובדים, צריכים להוריד את הבגדים האלה. ואז אומר הנציב, יש פה כמו איזה חידוש, הוא לכאורה פשוט וברור, ולבשו בגדים אחרים. ברור שהם לא יישארו בלי בגדים. אבל הפסוק מסיים ואומר, כמו מגדיר את איכות הבגדים שמותר להם ללבוש, ולא יקדשו את העם בבגדיהם. אומר הנציב, אומר הנביא יחזקאל, המחשבה החיצונית והשטחית, שלעיתים היא נאחזת במציאות, נאחזת בנפש, שאולי באמת התפקיד של הכהנים הוא איזושהי התבלטות שקבוצה עומדת בפני עצמה, ויש בה אפילו סממן מסוים של התנשאות על פני אחרים. אז כל עוד יש להם בגדים מיוחדים שמבליטים אותם משאר חלקי העם, אז מבחינתם זה מה שהם רוצים. אבל מה הם יעשו בלי בגדי כהונה? חושש, כך אומר הנביא יחזקאל, חושש הקדוש ברוך הוא למצב הבא, שכדי לשמור על המרחק בין קבוצת הכהנים לבין שאר חלקי העם, הם ירקמו, הם יארגנו בגדים שדומים לבגדי כהונה. אינם בגדי כהונה ממש, כי בשעת מצב שאין עבודה לא אסור ללכת עם הבגדים האלה, אבל הם יעשו בגדים שגם כשהם לא עובדים ייראו כבגדי כהונה. וכך זה יסייע בידם לשמור על המרחק הזה בינם לבין שאר חלקי העם. זה נקרא, אומר הנציב, לקדש את העם, להרחיק אותו, לפרוש ממנו. והנביא אומר, אני לא, הקדוש ברוך הוא לא רוצה את זה, לא רוצה את ההתבלטות הזאת. ולכן זה חידוש, ולבשו בגדים אחרים, חשש מסוים שהבגדים האלה יהיו כמו, נראים כמו בגדי כהונה, והנבואה אוסרת את זה. אולי משום כך באמת הכפל ששמנו לב אליו, הוצאתם אל החצר החיצונה, לחצר החיצונה,
אל העם, זה כמו אומר, עכשיו נגמרה עבודה, עכשיו יוצאים אל העם. היציאה הזאת מחייבת השתוות, מחייבת התחברות עם שאר חלקי העם, ולא חלילה לשמור על איזשהו מרחק מלאכותי. ולכן אומר הנציב, אמרה תורה, ולא יחללו את שם אלוהיהם, כי אם תהיינה מידות מקולקלות, אין חילול השם יותר גדול מזה. הגמרא מגדירה, הגמרא מסכת יומא, הדף ה"ו. הגמרא אומרת, מה זה ואהבת את השם אלוקיך? היום אנחנו יודעים מה זה, זה אחד הדברים הנפוצים היום, אוהבים את השם, מדברים איתו, רוקדים איתו, הכל ידוע. פעם חזה לא ידעו, לא ידעו מה זה ואהבת את השם. השם הוא אין סוף, הם על המסקתנו, איך אתה אוהב אותו? איך אתה אוהב משהו או מישהו שהוא לא, הוא לא בתחום שלך בכלל? לכן אומרת הגמרא ביומא, שיהיה שם שמיים מתאהב על ידך. אתה באמת לא יכול ממש להיות ברמה האנושית הפשוטה, להיות מחובר עם האינסוף. אז תעשה שמה שאפשר יהיה להתקרב אליו, יתקרבו גם אחרים. שיש שם שמיים מתאהב על ידך. גם זה בדור שלנו, יש שיטות וכיוונים וסמינריונים, איך לקרב ואיך לאהוב ואיך להאהיב שם שמיים. גם זה הגמרא עוד לא ידע. הגמרא אומרת משהו אחר לגמרי. שיהיה פלוני, קורא ושונה ומשמש תלמידי חכמים. לומד תורה ברצינות. ודיבורו בנחת עם הבריות. ומסעו במתנו באמונה. יחס שלו למסחר, לממון, לפרנסה, לכל הקשור לכך, הוא באמונה, הוא בהגינות. ודיבורו בנחת עם הבריות. למרות שעל פניו לדבר בנחת עם הבריות, זה לא נראה כזה עניין כל כך משמעותי. כמה סעיפים בשולחן ערוך יש איך לדבר בנחת עם הבריות? האם מצאנו בתחום הזה של לדבר בנחת עם הבריות מהדרין? מהדרין, מן המהדרין. אין כל כך עיסוק בתחום הזה, אין לו כל כך הרבה גם פרטים הלכתיים. לפי הגמרא ביום הזה המדד. קורא ושונה ומשמש תלמידי חכמים, לומד תורה, ודיבורו בנחת עם הבריות, ומסעו ומתנו באמונה. המשכה הגמרא ביום הזה אומרת, ועליו הכתוב אומר, ישראל עבדי אתה, אשר בך את פעם. כך הקדוש ברוך הוא מתגלה על ידינו. אבל אומרת הגמרא, וכנראה כיוון שחזל חששו שתהיה אפשרות אחרת, חשוב להם להגיד אותה, להגדיר אותה ולהגדיר את חומרתה. כנראה יש מצב כזה שאדם קורא, שונה, הוא משמש לו דחמי, הוא לומד ברצינות. אבל דיבורו לא בנחת עם הבריאות. ומסעו ומתנו לא באמונה. אז מה כתוב אומר עליו? פסוקים ביחזקאל. פרק למדבר, נמצאים פה בצד שמאל, בהמשך לפסוקים שראינו קודם. זה הפסוק שגמרא ביום הביאה. ויבוא אל הגויים אשר באו שם ויחללו את שם קודשי, ואמור להם, עם השם אלה ומארצו יצא. במה חילול השם? מה פירוש באמור להם, עם השם אלה ומארצו יצא? מצבנו בגלות הוא נקרא חילול השם. אבל איך הגמרא משכה קו ממנו, מהפסוק הזה, לפלוני קורא ושונה משם יש לנו רחמים, ואין דיברו בנחת עם הבריאות, ואין מסעו ומתנו באמונה. אפשר לראות מכאן, ואולי אני רוצה להקריא ספורנו שלא מופיע בדף, הוא אומר משהו קצת יותר כללי, אבל הוא מחבר לפסוק ביחזקאל, עד החללו את שם קודשי בפעולות, חסרות ומגונות, כעניין ויבוא אל הגויים אשר באו שמה ביחלו את שם קודשי. מה הוא מתכוון כשהוא אומר פעולות חסרות? האם זה מילה נרדפת למגונות, פעולות לא טובות, או שיש פה משהו מאוד מהותי בהגדרת מושג חילול השם? אם הקדוש ברוך הוא בורא את החיים, והוא רוצה שנגלה את רצונו כבורא החיים, אז כל עוד שמו של הקדוש ברוך הוא מתגלה על ידינו בכל מערכות החיים, זה קידוש השם.
זה גילוי השייכות האמיתית של החיים למקורם. ברגע שאני לא מדבר בנחת עם הבריאות, ברגע שאין מסעי ומתני באמונה, אז משהו מכוחות החיים לא מגלה את רצון השם. לא מגלה את הופעת שמו המלא של הקדוש ברוך. הרגע שאנחנו בחוץ לארץ, אין לנו אפשרות לחיות מלוא החיים על פי רצון השם. חלק מכוחות החיים שלנו ביותנו בחוץ לארץ, לא נמצאים בבית שלנו, לא נמצאים בארץ שלנו, הן מצומצמות. חלק מכוחות החיים מצומצם. ממילא שמו של אלוקים דרך צמצום הכוחות האלו הוא גם מצומצם. זה נקרא חילול השם. נכון שהסוגיה של באמור להם עם השם אלה אומר צוי הצוי היא סוגיה לאומית, ציבורית. והסוגיה של פלוני לא מדבר בנחת עם הבריות ואין מסור במתונה באמונה, היא לכאורה סוגיה מוסרית נפשית פרטית. אבל המשותף להם ברמה המהותית זה השאלה אם אני מגלה את רצונו של הקדוש ברוך הוא בצורה מצומצמת, או אתם מגלים אותו בצורה מלאה, בחוץ לארץ זה מגבלה אובייקטיבית, ומעבר לכך יש גם מצבים שבהם אדם היה יכול לתקן, לרצות לפחות לתקן את מידותיו, וההזנחה של התחום המוסרי בעצם שוב יוצרת איזה פיצול בין כוחות החיים, וזה נקרא חילול השם. והביטוי הזה חוזר גם בפרק כ"ב, זה מופיע בדף שקיבלנו בפסקה הראשונה, בפרק כ"ב, פסוק למד בית. ולא תחללו את שם קודשי, ונקדשתי בתוך בני ישראל, אני השם מקדישכם. כאן נצמדו האיסור לא תחללו את שם קודשי, לחיוב ולמה שחז"ל מגדירים כאן, למצווה, ונקדשתי בתוך בני ישראל. היה איזו תחושה היום שהנושא של הלימוד זה הנושא שלו. ונקדשתי בתוך בני ישראל. לפי חז"ל, במדרשים, במקום, חובת מסירות הנפש על שלוש המצוות שבהם יהרג ואל יהרוג, גילו עריות, שפיכות דמים ועבודה זרה, וכן על כל הופעה של המושג קידוש השם לעומת חילול השם, בשעה שיש שעת השמד, או המצב שבו גוי כופה עלינו בפרעסיה לעשות עבירה, כל אלה קשורים גם כן למושג ונקדשתי בתוך בני ישראל, שיש בהם חובת מסירות הנפש. כמה דקות לפני שהגעתי לפה, התברר לי שהלילה הזה, והיום תזיין ביער, הוא יום, אני חושב אפשר להגיד ככה, נפילתו בקרב של אלי כהן, שהיה מרגל ישראלי בסוריה, שעם ישראל חייב לו הרבה, לא רק בעצם מסירותו, אלא במיוחד הוא היה שם שנתיים לפני מלחמת ששת הימים, והרבה מהאפשרות לעשות בגולן את מה שצהל עשה לפני 50 שנה היה מכוחו של אלי כהן. והתברר במשך השנים שבמכתב האחרון שהוא כתב, הוא כנראה הרגיש שהוא לא יכול הרבה זמן עוד להמשיך. הוא מבקש שהתפללו לעילוי נשמתו. אלי אליהו בן סופיה כהן. אמרתי, זה ממש, זה הפסוקים של פרשת אמור, ונקדשתי בתוך בני ישראל. ובעצם בתוך המושג הזה של מסירות הנפש, נגיד זה בשפה של הרמב״ם על פי הפסוקים בספר שופטים פרק ה', הרמב״ם אומר בהלכות מלכים בפרק ז', שאדם שיוצא למלחמה הוא צריך לשים נפשו בכפו, וידע שעל ייחוד השם הוא עושה מלחמה. כל המלחמות שאויבינו מנסים, ניסו לעשות איתנו,
הם על ייחוד השם. בפנים, בפנים בעומק, בתת מודע, על כך שאנחנו מייצגים שמו של הקדוש ברוך הוא בעולם, והם לא יכולים לעשות את זה. זה אומר הרמב״ם שורש שנאתה. בניגלה זה מופיע בענפים שונים, סיבות שונות, תרבותיות, כלכליות, אבל זה רק סיבות חיצוניות. בפנים, בפנים עמוק, זה השורש של שנאתה. זה אותו רמב״ם, שאומר בהלכות יסודי התורה, פרק החמישי, שכל ישראל מצווים על קידוש השם, שנאמר, והוא מביא את הפסוק שלנו, ונקדשתי בתוך בני ישראל. ואז, בהלכה א', בפרק א', מפרט הרמב״ם, ואומר, בכל התורה כולה, הרי שאמרו לו, או תעבור, או תיהרג, יעבור, ואל ייהרג. זה תשובה של הרמב״ם לשאלה הכיצד, כשהוא מסביר מהי מצוות מסירות נפש. הסעיף הראשון במצוות מסירות הנפש, זה לחיות על פי קידוש השם. ולכן במצב של כל התורה כולה, יעבור, סליחה ואל ייהרג. הלכה ב', מתחיל לסייג הרמב״ם ואומר, באמת דברים אמורים, באמת בכל התורה כולה, הגילו ירד שחודמי בעבודה זרה, יהרג ואל יעבור, וכן מה שנאמר קודם, שעת השמד בפרסיה, יהרג ואל יעבור. אז יש פה איזושהי תנועה מאוד מורכבת מבחינת סדרי עדיפויות. כי אם הייתי לוקח את ההלכה הראשונה כמובילה את המושג ונקדשתי בתוך בני ישראל, אז כמו שאמר לנו הרמב״ם, כל התורה כולה יעבור ואל יהרג. משמע חיים צריך לשמור עליהם מכל משמע. ואם מה שמוביל זה הלכה ב' וג' שבשלוש עבירות גילוי עריות שפיכות דמים ועבודה זרה ולשעת השמד פרסיה יהרג ואל יעבור, אז בעצם החיים הם לא הערך הכי עליון. זה איזשהו בירור שצריך לעשות אותו, ואולי הוא חלק מה... סיום של הפסוק. הרי הפסוקים שקראנו קודם, פסוק למד ב', ולא תחלו את שם קודשי, ונקדשתי בתוך בני ישראל, אני השם מקדישכם, המוציא אתכם מארץ מצרים, להיות לכם לאלוהים, אני השם. בהקשר של יציאת מצרים הוא לא רק ברקע שלנו, שמשם אנחנו בעצם מתחילים את כל התקופה הזאת של 50 היום, עד שבועות, אלא הוא מבהיר את יסוד החיים שלנו. הוא מוציא אותנו מארץ מצרים בשני מישורים. מישור אחד בסיסי, החיה אותנו. הציל אותנו משם. במובן של הוצאה ממוות לחיים. והמישור השני, שהוא לא פחות עמוק, והוא בעצם אפשר להגיד התוכן של המישור הראשון, זה הוצאה מעבדות לחירות. בסוגיית החירות, במובן הכי בסיסי שלה, זאת הנאמנות של האדם לעצמו. אנחנו בימים האלה מציינים את רבי עקיבא ותלמידיו. רבי עקיבא אומר במשנה, בפרקי אבות, נמצאת פה למעלה, חביב אדם שנברא בצלם אלוקים. חיבה יתרה נודעת לו שנברא בצלם. היה אומר רבנו הרב ציודה, חיבה יתרה נודעת, הסגולה קיימת. אבל כשאדם יודע על הסגולה, מברר אותה, מפתח אותה, נאמן לה, אז חיבה יתרה נודעת לו. במובן הזה אומר רבי עקיבא, הנאמנות של האדם לעצמו כפי שהוא נברא בצלם אלוקים, זה השורש. הנאמנות של ישראל, זה כפי שהם נבראו בצלם אלוקים של ישראל, אז הנאמנות לשורש שלהם, של הזהות הישראלית. בהקשר הזה, המידות, יש נאמנות רעיונית, עקרונית, אבל בחיי היום, במה אדם ניכר? אומרת הגמרא במסכת עירובין, תסמכי, אדם ניכר בכוסו, כיסו וכעס. ויש אומרים גם בסך הכל. אדם לא ניכר בהצהרות הגדולות שלו,
בעקרונות. אדם ניכר בכוסו, כיסו וחס. המידות בנפש הן בעצם המקום הכי בסיסי של השאלה האם האדם נאמן לעצמיותו האלוקית או לא. ניקח לדוגמה את רבי עקיבא. רבי עקיבא, לפי התיאור של הגמרא בכתובות, שנמצא פה בפסקה 9, במרכז העמוד, פשוטכם, ברוך אותה, אדוני אלוהינו מלך העולם, שהכל היה מדור. יש תיאה בחוץ, מי שרוצה. רבי עקיבא ראה יד בן כלבא סבועה, והאור יצון של כלבא סבועה. הגמרא אומרת, חזית אברתי דעה וצניה ומעלה. ראתה אותו ביתו של כלבא סבוע, את רבי עקיבא, שהיה צנוע מעולה. צנוע מעולה, אומרים הראשונים, זה ענווה והגינות ומידות. זה מה שהיא ראתה. תוסות במקום, משמאל הגמרא קצת למטה, בפסקה 14, שואלים את השאלה הבאה. ועדה אמר, במסכת פסחים, אמר רבי עקיבא, כשהייתי עם הארץ הייתי אומר, מי ייתן לי תמיד חכם, אנשכנו כחמו. זה לא משפט פשוט. תוסות שואלים, משמע דלא היה במעלה. משמע שהוא לא היה הגון במידות. התוסות לא מזכירים, אבל אני חושב שכן חשוב, במיוחד בימים האלה, ימי ספירת העומר, אנחנו נוהגים נגיע אבלות, עד ל"ג בעומר, על כל בית המדרש של רבי עקיבא, שנהרגו בפרק אחד, אותה תקופה, 24,000 תלמידים. התלמידים של רבי עקיבא שומעים את המשפט הזה, שרבי עקיבא אומר, כשהייתי עם הארץ, אמרתי, מי תן לי תחם ונשכנו כחמו. הם לא שואלים אותו איך יכול להיות שהוא היה עם הארץ מה. גם לא שואלים אותו איך הוא היה מסוגל להגיד משפט כזה. מה אתה עושה את שואלים? אדם צנוע מעולה, איך הוא יכול לסנוע מישהו? עד כדי תן לי את חמלכם ונשכנו ככה. מה את הנדים שלא שואלים אותו? רבנו, למה עד כדי כך כחמור? הם אומרים ככלב. החילוק בין חמור לכלב הוא הנושא של השאלה שלנו. אז הוא אומר להם, רבי עקיבא, זה נשיכתו שוברת עצם, זה נשיכתו לא שוברת עצם. וזהו, נגמר הדיון. מה שתוספות שואלים, שואל גם הריטב"א, אחד הראשונים, והשאלה הזו כל כך קשה בעיניו, שלפי דעתו היו שלוש תקופות בחיי רבי עקיבא. אחת שהוא היה אומר, מי תן לי את חכם אנשכנו כחמור, הוא לא נקרא צנוע מעולה עליה, אי אפשר שזה הולך ביחד. השנייה שהוא חוזר בו מהמשפט הזה של מי תן איתנו חמד לשכנו כחמור, ואז הוא נקרץ לנו המעולה. והשלישית שהוא נהיה רבי עקיבא, בית מדרש, עם 24,000 תלמידים. אבל תוספות לא עונים כך. מה הם אומרים? משמע דלא אבי מעל. יקלם אמר, דעתם, לאו משום שהיה שונא תמדי חמד. שנאה, משמע מהתוספות, לא מסתדרת עם הגינות ומידות. בכל מצב. אז הוא לא יכול להיות שהוא היה שונא, אם הוא על אותה תקופה נחשב צנוע מעולה. אלא, משום שהיה סבור שמתגאים על עמי הארץ, מפני תורתם. הזהיר אותנו הנציב מזה. וכל שנה אנחנו פוגשים את פרשת אמור, אפשר להיות מוזרים בעזרה הזאת, ולא יחללו שם קודשי. הסביר לו הנציב שעלולים להיות אנשים שמסיבה רוחנית, הם יבליטו את עצמם, ואין לזה שום מקום. הוא היה סבור רבי עקיבא שהאנשים שהוא פגש, הם מתגאים בתורתם. וממשיך תוסות, והיה סבור שהיו תלמידי חכמים, שונאים אותם. זה מה שהוא הרגיש. וגם משום שלא היו מניחים אותם לגע בהם, כל דיני הרחקה של תומה ותאר. זה רבי עקיבא.
בעצם, לפי הידוע לנו, עד גיל 40, רבי עקיבא לא למד כלום. האם יש קשר בין המשפט הזה, מיתן את המלחמה לשכנו כחמו, לבין זה שהוא לא למד עד גיל 40? אם יש קשר, אז מה השתנה? הרב? כן. אפשר לשאול את זה מאוד זווית. הרי בירושלמי בנדרים בפרק תשיעי, רבי עקיבא הוא זה שאומר ואהבת לרעך כמוך, זה כלל גדול בתורה. סביר להניח שכך הוא לימד, זה מה שהוא אמר בבית המדרש. בערוץ בית המדרש של רבי מאיר היו שיעורים על ואהבת לך כמוך, כלל גדול בתורה. באלוני יום שישי ומוצא שבת גם זה הופיע. הייתה מערכת. כל מי שרצה להיכנס לאפליקציה של רבי עקיבא פגש בשער את המושג ואהבת לך כמוך, כלל גדול בתורה. מה היה שם? איך יכול להיות בית מדרש שלם? לא שניים, לא עשרה, לא יוצאים לכלל. בית מדרש שלם. 24,000 תלמידים. ולא נהגו את כבוד זה בזה. איך זה יכול להיות? והחתם סופר אומר, הוא לא מזכיר את רבי עקיבא, אבל אני חושב שהוא כן מנתח בנפש דבר שאני יודעתי עד היום הוא לא מחודד מספיק. אנחנו כתלמידים לא תמיד שמים לב אלה. בסוגיה של התאווה של הבשר, של פרשת בעלותך, הרי משה רבנו אומר, אין לי מספיק בשר לתת להם. אז כתוב שם, אנוכי הריתי את העם הזה. האם אני יעלתי אותו? למה הלשון הזאת, שואל החתם סופר, אנוכי הריתי את העם הזה? אומר חתם סופר, והוא בעצמו היה כזה. הוא אומר לרב, יכולים להיות אלפי תלמידים. היו לו לחתם סופר אלפי תלמידים. אומר חתם סופר, הוא יכול להורות להם, הוא יכול להדריך אותם, הוא יכול לפסוק להם. דבר אחד הוא לא יכול לעשות. הוא לא יכול להורות אותם. להוליד אותם הוא לא יכול. אומר חתם סופר, המזג הנפשי, שפירושו כל עבודת כוחות הנפש, היא באחריות התלמידים. כלומר, השאלה אם אני שואל כתלמיד, כחמו או ככלב, היא מונחת באחריות שלי. השאלה אם אני נוהג כבוד זה בזה או לא נוהג כבוד זה בזה, נגיד לפי הנוסח בבבלי ביבמות, או לפי המדרש בקהלת רבה, שאולי הוא קצת יותר מחדד את הבעיה, אם כי הוא לא מקל. זה שהמדרש אומר שהייתה עיניהם צרה בתורה זה לזה. ואני אתן דוגמה, כיוון שאנחנו מתוך יום שרבי מאיר אתמול, רבי אלעאי היום, הולכים ומתקרבים לרשב"י. אני לא יודע אם יש עוד דמות מבין הדורות עם כזה מושג של מירון ולג בעומר כמו רשב"י. דווקא משום כך החובה להבין את תורתו ולרצות להמשיך אותה היא חובה גדולה. התפעלות, הערצה, סגולות, זה עולם מאוד חשוב. הוא לא יכול להיות העולם שמנהל את החיים, שקובע את הסדרים שלהם. זה בכלל לא מפתיע שמוצאי שבת זה מטוטלת. יעשו הדלקה, לא יעשו הדלקה, יעשו בשלוש בבוקר, לא יעשו בשלוש בבוקר, יישאו שוטרים בשבת בשביל המדורות, לא יישאו, זה בכלל, זה לא מפתיע. כי זאת השאלה בעצם, מי היה רשב"י? הרי זה דבר ברור, שאם אדם היה ברור לו
שרשב"א היה אכפת לו משבת. ואכפת לו מהמושג הזה שנקרא כוחות הביטחון. אף בן אדם לא היה מעז להדליק את המדורה לפני בוקר. זה ברור. אבל משהו פה מטושטש. זאת אומרת, יש הערכה, יש הרצאה, יש מחשבה של סגולות, יש גם הרבה הבטחות סביב היום הזה. השם ישמור מהתוצאות של ההבטחות האלה. וכיוון שזה עשייה שלמה, אז הזמן והפנאי הנפשי להתבונן, ולומר, רגע, מה רשב"א רוצה? במה אני מכבד אותו? זה לעתים יכול להיות מטושטש. רשב"א עצמו מלמד במדרש, אולי הוא מלמד את זה כתוצאה מהאסון הזה של בית המדרש של רבי עקיבא, אולי לא, אולי הוא אמר את זה תמיד. משל ידוע, רשב"א אומר, שבא לברר בתוך המדרש את מושג הערבות ההדדית. המשל הידוע של אדם שקודח בספינה, כתוצאה מזה כל הספינה טובה. המשל מאוד ברור. הבעיה בחיים זה שהרבה פעמים אני לא יודע שאני בספינה. תצלמו אדם מודרני, איך הוא עובר מעבר חצייה. רואים שמבחינתו אין מרחב ימין ושמאל. אין מכוניות, אין אנשים אחרים. הוא עכשיו עם הפלאפון, מלאכת הקודש המפוקפקת הזאת. מי יודע מה הוא הפסיד באותם 3/10 השנייה? הוא לא, אין ספינה, אין אחרים. או נגיד, יש ספינה, אין מים. זאת אומרת, היא לא יכולה לטבוע, לא יכול לקרות לו כלום. ואם יש ספינה ויש מים, אולי הוא לא קודח. אולי המעשה שלו לא יגרום לתביעה. האם זה לא ברור שכל תלמיד בבית המדרש של רבי עקיבא, אם הוא היה יודע, כשוצאה מזה שהוא לא נוהג כבוד זה בזה, לא יהיה בית מדרש. 24,000 אנשים ימותו. הוא היה נוהג כבוד או לא נוהג כבוד? אז מה רשב"א עושה במשל? הרי הוא צריך המשל לחנך אנשים מקולקלים כמוני. אתם לא מכירים את זה, אתם ישכם ישות בסיסית, אבל רשב"א, לא בשבילכם הוא צריך להגיד את זה, כי אתם בחיים לא תקחו מקדח. אבל אם רשב"א חושב שאני אקח מקדח, הוא צריך להסביר לי למה המעשה שאני עושה זה לקדוח, למה המקום שבו אני נמצא זה ספינה, ולמה מתחת הספינה יש מים, ולמה זה עלול להטביע את הספינה. איך מתוך המשל אני אמור להבין את זה? רואים את המשל בפנים? פסקה 6. מה זה ערבות הדדית? תני רב שיעור בן יוחאי. משל לבני אדם שהיו יושבים בספינה. הנושא במדרש הוא לא הקודח, הוא הספינה, הוא אנשי הספינה. זה הנושא. איתו פותח רשב"י את המדרש. אחר כך חשוב לרשב"י להגיד, נטל אחד מהם. לא סתם בן אדם, הוא אחד מהספינה. אולי בסוגריים אפשר להגיד שאם הוא אחד מהספינה, הוא אמור לא לקדוח. הוא יודע מה עלול לקרות. אבל שלישי אומר רשב"י, התחיל קודח תחתה. עוד לא קדח. רק התחיל. אמרו לו, חבריו, מה אתה יושב עושה? זה כמו לשאול, מה עובר עליך? עכשיו, אם הם היו שואלים אותו, למה אתה קודח? זה מובן. מה הם מתכוונים בשאלתם? מה אתה יושב עושה? שמה הוא עונה להם? שני חלקים. א', מה אכפת לכם? ב', לא תחתה, אני קודח. אני קודח בדעת אמותיי הפרטיות. יכול להיות שמדובר באדם שמצב רוחו לא טוב, בכל מיני סיבות. הדבר שהוא זקוק לו זה קצת תשומת לב, חום הלב. הוא לא מקבל אותו. כל יושבי הספינה, כל אחד עסוק בעניינים שלהם. אין להם זמן ופנאי ונפש לשאול אותו מה עובר עליו. אז הוא יעשה מעשה. הוא יתחיל לקדוח. ברור שכולם עוצרים את מהלך חייהם ונזעקים. ואז הוא שואל אותם כמטריס, מה אכפת לכם? אם אכפת לכם ממני,
למה שלשום כשראיתם אותי עצוב, לא עצרתם, שאלתם, הסתכלתם, רק עכשיו שאני קודח. עכשיו, אם הם היו אומרים לו, תשמע, טעינו, נשחקנו, אבל זה לא היה בזדון, אנחנו רוצים לתקן. המדרש היה נגמר אחרת. אבל מה הם עונים לו? אמרו לו, שהמים עולים ומציפים עלינו את הספינה. אתה יודע מה? גם עכשיו אתה לא מעניין אותנו. אנחנו דואגים לעצמנו. ואז אולי אומר רשב"י, לא בהכרח כדי חלילה להצדיק את הקודח. בלשון המודרנית היום, הוא לא מכיל את הקודח. הוא לא מסכים לפעולתו. אבל הוא אומר לאנשי הספינה, רגע לפני שאתם יודעים להגיד לכל העולם, אתה קודח, תסתכלו בראי, תגלו קו נרחב לפעילות. הייתם צריכים להתייחס אליו כמו בני אדם. שלא נגעו כבוד זה בזה, מה שלא נסביך שם? זה אומר שלא הייתה תודעה של ספינה. כשאתה אומר, אני שומר שבת, אני לא מעניין אותי שהשוטר ייסע בגללי, אתה לא חי בספינה. אתה לא אכפת לך מחלקים אחרים בספינה. זה יכול להיות שבמושג החיצוני של שמירת שבת, אתה שומר שבת. אבל מה עם הריבות הדדית? אומר רבי יונתן אפשיץ, לפני 250 שנה, אתה הולך ברחוב, אתה רואה בן אדם שזקנו מגולח בתער. אם באותו רגע תסתכל בראי, תראה חצי זקן שלך מגולח בתער. זה הריבות הדדית. זה לא אומר שתמיד אתה יכול לתקן. זה לא אומר שתמיד אתה יכול לעזור לזולת. אבל איפה נמצאת נקודת האחריות? והרב שלי יכול לדבר איתי על אחריות. ואני אסכם, ואני אקליט, ואני אשלח בוואטסאפ לכל העולם. מה זה אומר על המקום בנפש שהבירור הזה נקלט או לא נקלט? למה הדבר הזה לא נדיר בגלל שם, בצד רבי עקיבא, על השאלה חמור כדי, כמה זה נשאר רק ברמת התלמידים שלא זיהו אותם בגלל נכון? זה הרי חלק מתשובתו, שנשיכתו שוברת עצם. התרעומת שלי אומר להם רבי עקיבא, הייתה כל כך חריפה שלא הסתפקתי במשהו חלקי. האם המשפט הזה יעשה משהו בנפש שלהם? זה לא בחיותו, בחיותם. למה לא? למה שחתם סופר אמר לנו? הוא מזהה שהתלמידים שלו לא בכיוון. לא קשור לזיהוי שלו, זה קשור לזיהוי שלהם את עצמם. כיוון שנושא המידות הוא בעצם בירור כוחות הנפש ברמה הבסיסית, אדם נולד עם כוחות נפש, הוא נולד עם קליפות כוחות הנפש, הוא נולד עם היכולת לתקן אותם ועם האחריות לתקן אותם. זה הגדרתנו כתלמידים. הרב יכול להציף רב גבוה. אבל מזה שהוא הציף רב גבוה, ואולי אפילו התרגשתי מהרב הגבוה, במיוחד היום, שהרבה מאוד בנוי על הריגוש, זה לא אומר שאני עושה עבודה פנימית. זה אומר שיש לי סיפוק. מרחק עצום יש בין סיפוק לבין עבודה פנימית. ל-98% מהאנשים העולים למירון יש סיפוק רוחני. מוסבר יותר, מוסבר עוד יותר. יש סיפוק רוחני. כמה מתוכם יודעים את המשל הזה ברשב"י, חושבים על המשל הזה ברשב"י, שואלים את עצמם מה אחריותם. זה לא תלוי ברשב"י. רשב"י יכול להגיד לי, תדע לך את האמת. והיא מופיעה בגמרא, היא לא מופיעה בזוהר. נגיד על דרך הדוגמה, במסגרת הדף היומי, אדם אמור פעם בשבע שנים לפגוש את הדף הזה. במסכת בר מציעא בדף נ"ט. רשב"י אומר, נוח לו לאדם שיפיל עצמו לכבשן האש. ואל ילבין פני חברו ברבים. אתם אנשים ישרים, רשב"י אמר לכם, ככה אתם מתנהלים. אני לא נוח לי. לא נוח לי לפה לכבשן האש. ודווקא לא מעט פעמים, נוח לי להלבין פני חברים ברבים. אז מה רשב"י רוצה ממני? אומר לי רשב"י, תשמע,
נוחות, זה לא נוחות חיצונית. זה לא תנאים חיצוניים. נוחות זה בעצם התאמה פנימית. בנשמה שלך יש קשר כזה לזולתך, שלנשמה שלך לא מתאים לפגוע באחותה. עכשיו אמר לי רשב"י, תשמע, לנשמה שלך יש אחות. זה עשה לי משהו או לא עשה לי משהו? התייחסתי לזה? השתניתי בעקבות זה? זה העבודה שלי? זה שהוא הקפיץ אותי לאיזו מדרגה גבוהה, מה זה אומר? ולכן אומר לך את הסופר, אנוכי הריתי, לא הריתי. יש ביטוי בגמרא והמציע שכל המלמד בן חברו כאילו ילדו. לעניות דעתי זה לא שבח, זה לא מחיאות כפיים למי שמלמד. זה אחריות שאתה מלמד כמו שאתה מלמד ילדים שלך. לא מצד המרחק ביניכם, אתה אבא, הם ילדים, אלא מצד הקשר הנפשי. מבחינת הרב, זה מה שצריך לעשות. מבחינת התלמיד, זה שיש לו רב גדול, עוז ומגדול, מופת הדור, רבן של כל בני הגודה, הגולה, וכל יום שעובר יש עוד תארים מצטרפים לפני השם ואחרי השם, לא אומר כלום. יש איזה ביטוי באחד המדרשים לגבי רבי מאיר, שכפי שהוזכר יום הזיכרון שלה אתמול, הוא מנסה להסביר לתלמידיו איפה הם טועים בעיוות גדול במושג כבוד התורה. שם הוא אומר את הביטוי, מאיר, לא דיון למאיר, לא רב הגדול לא זו מגדול, לא שום תואר. מי ממציא את התארים? הרבנים שלי ממציאים את התארים? לא, אני ממציא את התארים. היא נוח לי בנוחות החיצונית, את כזה שמקושר לאנשים גדולים. מאוד לא נוח לי בנוחות החיצונית לעשות עבודה, לעמול. אם לא נקבל על עצמנו כתלמידים את הבירור הזה, יכול להיות שיש תשובות אחרות, אבל את הבירור הזה בכלל, בפער שיכול להיות בין מה שרבותינו מלמדים אותנו, מרימים אותנו, מורים לנו, לבין מה שהם לא יכולים לעשות, אז הטעויות של תלמיד הרבי עקיבא לא נגמרו. ועדיין הן יכולות להתרחש, ובעצם אין מי שיתקן אם אנחנו לא מחליטים שבעצם החלק המשמעותי, לא מבחינת הכי חשוב, אלא הכי בסיסי, לא זזים ממנו לשום צד. זה המושג של חילול השם שנמצא באחריותנו, שלעולם בבסיס של חז"ל מושג חילול השם הוא במידות, לא בדעות. יכול להיות שדעה מסוימת של אדם מסוים מקפיצה את עיתון הארץ, זה לא מגדיר חילול השם. אפילו לא ערוץ 2. רשות השידור, אני בכלל כבר לא מדבר. אבל זה לא קנה המידה. אבל המידות מקולקלות, זה השורש. עכשיו, אם הרב שלי ראה שהמידות שלי מקולקלות, בוא יגיד לי לתקן אותן. מה יקרה בזה? מה יהיה בפועל? לא יקרה כלום. בגלל שכל תיקון המידות הוא נושא של בירור הנפש, והנפש שלי שונה מהנפש של זולתי. אומר לך, אתה מסופר, אל תתפלא, 5 אנשים ישבו אצל רב, תשאל, תעשה סיכום בסוף השיעור, מה הרב אמר בשיעור, תקלה 5 שיעורים. מה זה אומר? שהרב דיבר בחמש שכבות, תוך כדי דיבור, זה אולי הרב אבינר יכול לעשות, אבל בן אדם נורמלי, לא, קשה לו. זה אומר שהתלמיד שמע מה שהוא רצה לשמוע. מה לעשות? כיוון שאני בתוך עמי הנחלשבת, אני תלמיד, מכיר את החושות שלי, אז לא אכפת לי לשתף אתכם בחושות האלה, אבל אין הרבה לאן לברוח. אל לחפש כשלים חינוכיים בבית המדרש של רבי עקיבא, לא משם נצא מתוקנים. קל וחומר שהסוגיות שעומדות לפני רבי עקיבא, הסוגיות שרשב"י, כאחד מגדולי תלמידיו, היה צריך לפצח. זה באמת הסוגיה המורכבת של מרד בר כוכבא, ולא בהכרח שסוגיית הספינה של רשב"י היא מנותקת, עומדת בפני עצמה, ולא מחוברת לסוגיה של מרד בר כוכבא.
משנה בנגעים, משנה בדיני צרעת. אומרת איזה אמרה בשם רבי עקיבא, אני מציע את המשנה פה למעלה, בפסקה 5. אמר רבי עקיבא, שאלתי את רבן גמליאל ואת רבי יהושע, הולכים לגדווד, זה כמו מאמר מוסגר. שאלתי האם בתוך הסגרו מהו, איזשהו דיון מסוים בענייני נגע צרה. מה משמעות הסוגריים? הולכים לגדווד. רוב המפרשים אומרים, זה שם מקום. לא תמיד כשיש משנה היא אומרת, נאמר באיזה מקום היא. אבל יכול להיות שפה זה כן חשוב. תפארת ישראל על המשנה, נפטר לפני כ-150 שנה, אומר למטה בפסקה 16. אומר, תגרוס במשנה גדוד, לא גדוון. וכי יש ספרים. מה המשמעות של גדוד? אומר תפארת ישראל, נראה לי, דהיינו בהולכם למלחמה במלחמת בן קוזיבה. מה פירוש המילים הולכם למלחמה? בשביל להיות מבקרי התרגיל, צופים, מדווחים, מה בשביל מה? הולכים למלחמה. מה יש לך לקרוא? מה הוא מחפש שם? מוסיף התפארת ישראל על פי הרמב״ם, והיה רבי עקיבא נושא כליו שבן קוזבה ענן. מוסיף התפארת ישראל על פי הירושלמי, כשראה רבי עקיבא את בן קוזיבה אמר, דנו מלכה משיחה. אז אם ככה הוא אמר, הולכים לגדוד, הוא הזכיר לרבן גמליאל ורבי יהושע כשהם היו הולכים לקרב. בשמה הוא הזכיר להם את זה, אומר התפארת ישראל, אם כך הוא, ודאי כמה שולן טובה, משמיע לנו חידוש גדול, דאפילו בעת צאתם לקראת נשק. הם עכשיו הולכים להצטרף למלחמה, ונפשם בכפם תמיד, זה הביטוי שהוזכר בדברי הרמב״ם, על ייחוד השם עושה מלחמה, משליך נפשו מנגד. אפילו אחי היה ליבם קשור בקדוש ברוך הוא בתורתו, כשלבת בגחלת. לכן הם עסקו בדברי תורה בדרך למלחמה. אז מה בעצם נמצא בתוך ההגדרה של רבי עקיבא שהיה הולך לקרב? של הרמב״ם שאומר שרבי עקיבא היה נושא כליו שבא כוחו. בצד שמאל נמצאים דברי הרמב״ם בפסקה 15. אל יעלה דעתך שהמלך המשיח צריך לעשות אותות ומופתים, הוא חדש דברים בעולם ומחי אמיתים. גם בסוגיית הנבואה, גם בסוגיית מלך המשיח, הרמב״ם הייתה לו מלחמת חורמה במושג אותות ומופתים. ולא סתם. כיוצא באלה, בדברים אלה שהטיפשים אומרים. אני לא חושב שטיפשים זה ביטוי של זלזול וגנות, אלא כדי לבטא בדברי הרמב״ם כמה מעוות, כמה מעוות את המחשבה הזאת. אין הדבר כן. שערי רבי עקיבא חכם גדול מחכמי משנה היה. כל הליכותיו של רבי עקיבא, בבניין משפחתו, בבניין מידותיו, בבניין היחס שלו לבר כוכבה, בתורתו, הכל היה מתוך שהוא היה חכם גדול וחכמי המשנה. מפה מתחיל הכל. מוסיף הרמב״ם את התוספת שהזכירה תפארת ישראל, וכל מפרשי הרמב״ם מתחבטים מאיפה הרמב״ם לקח את זה. שרבי עקיבא היה נושא כליו של בן קוזיבה המלך. והוא היה אומר עליו שהוא מלך המשיח, זה מופיע בירושלמי, מיד נראה אותו. מוסיף הרמב"ם בדימה הוא וכל חכמי דורו, משהו גורף כזה מוחלט, שהוא מלך המשיח. עד שנהרג בהבנות. בקלות היה יכול להגיד הרמב"ם, עד שנהרג בהבנותם. זה התדמית שבר כוכבה, אבל הוא לא כותב כך.
עד שנהרג בעוונות. הוא לא כותב של מי. כיוון שנהרג, נודע של המשיך. לפי הרמב״ם, אדם מת, לא יכול להיות משיך. הרבי מחב"ד, זכר צדיק לברכה, מאוד הקפיד שחסידיו ילמדו רמב״ם. וילמדו הלכות מלכים, פרק י"א. מה קרה אחרי זה אני לא יודע, אבל זה מה שהרמב״ם אומר. כיוון שנהרג, נודע שאינו משיך. הוא לא אומר, כיוון שנהרג, נודע שלא נהרג, אלא אומר, נודע שהוא לא משיך. ולא שלום ממנו חכמים לאות ולא מופת, וזה דיון שלהם בגמרא בסנהדרין, ודרשה בבריכה, שאלו, לא שאלו, זה דיון שלהם. דובר על כך שנראית הירושלמי בפסקה 7. כאמור, היום היה יום הזיכרון של רבי יהודה ורבי אלעאי, תני, אומר הירושלמי בתענית, אמר רבי יהודה ורבי אלעאי, רבי היה דורש, הקול קול יעקב, הידיים ידי עשיו, קולו של יעקב, צובח ממה שעשו לו ידי עשיו בביתה. כואב, כאב גדול. וכאן מביא הירושלמי דברי רשב"י לפני שהוא הביא דברי רבי עקיבא. דברי התלמיד לפני שהוא מביא את דברי הרב. תני רב שמעון בן יוחאי, עקיבא רבי היה דורש, דרך כוחה מיעקב. דרך כוסבה מיעקב, כך הוא למד את הפסוק. מוסיף הירושלמי על רבי עקיבא בעצמו, כתב חמי בר כוסבה ואמר, כשהיה רועד בכוכבה, הוא אומר, דנו מלכה משיחה. זה אומר לך משיח. לעומתו, אמר לו רבי יוחנן מטורטה, עקיבא יעלו הסמים בלחייך ועדיין בן דוד לא יבוא. הרמב״ם ידע את הירושלמי. אז הוא ראה שרבי יוחנן מטורטה חלק. אז למה הוא אמר, דימה הוא בכל חכמי דורו? עכשיו, מי זה היה בכוכבה? הירושלמי, כמה שורות אחר כך, אומר הירושלמי, כדאה ונפק לקרב בכוכבה, אבי אמר, ריבון את העלמה, לא תיסוד ולא תחשוף. אל תעזור לנו ואל תבייש אותנו. תן לי סטנדר לבד. על אדם כזה אתה אומר שהוא מלך המשיח? אפשר להבין את רבי עקיבא? אפשר שלא להבין את רבי חמת אותה? אפשר להבין את הרמב״ם? אומר הענף יוסף, אחד מהמפרשים של מדרש רבא, באיכה, פרשה ב' יש תיאור דומה לירושלמי. בר כוכבא בעיני רבי עקיבא לא היה משיח בן דוד. הוא לא היה השיא, הוא לא היה המקסימום. הוא לא החזיר את המשפטים כפי שהיו בעבר. כל השינוי הרוחני לא היה בתחומו. אומר ענף יוסף, מה שראה רבי עקיבא בבר כוכבא זה מלך משיח בן יוסף. גאולה טבעית. ארץ, עצמאות, מדינה, מלכות. זה הכל. במובן של הגאולה השלמה, משהו, צעדים ראשונים מאוד של הגאולה. לא צעדים, צעדי העומק. ואת זה למדנו מרשב"י. כשרשב"י אמר דרך כוחה מיעקב, הוא אמר, התחיל, דרך, התחיל משהו. כוחה, בשונה מחלק מדורנו, כוחה זה לא אור גדול, זה אור קטן. ויעקב זה מדרגה פשוטה של ישראל. לא המושג הרוחני העמוק שלהם. כך מבאר אור החיים הקדוש. אז בעצם רשב"י מלמד, ואולי חשוב שהוא ילמד אותנו לפני שאנחנו פוגשים בדברי רבי עקיבא את המילים מלך המשיח, כי אחרי שהוא אומר את זה מלך המשיח, אז אולי הוא באמת בן דוד לפי רבי עקיבא. ואז אפשר מאוד להבין את רבי יוחנן מטורטה, אומר לו בן דוד לא יבוא. אבל באופן שבו לימד אותנו רשב"י שזה רק התחלה, הוא לא חשב שזה בן דוד, ממילא לנו ויכוח עם רבי יוחנן מטורטה. דימה הוא וכל חכמי דורו על הרישה, על ההתחלה, על ראשית צמיחת גאולתנו. שבשונה הדבר מתקופתנו אנחנו. רבי עקיבא נמצא באיזשהו שלב שעדיין לא הגיע קץ אחרון. רשב"י הוא זה שאומר במדרש, וזה מופיע פה במרכז העמוד בפסקה 8, שגאולה לא תלויה בתשובה. זאת אומרת שיבוא הזמן של גאולה שלישית, אנחנו לא חוזרים למהדורה של רבי עקיבא, אבל כן אפשר ללמוד מרבי עקיבא הלכות גאולה. דימה הוא בכל חכמי דור. ומזה אולי הבין הרמב״ם, שרבי עקיבא היה נושא כליו של בר כוכבא.
כשאתה מתוך תורתך, בסדר גודל של אחריות לאומית, מבין שיש פה התחלה, שיש פה משהו מתחיל לצמוח, בו עתיד להתגדל ולהתפתח. אתה שואל את עצמך איך לעזור, איך לפעול בתוך מהלך עצמך שהוא ילך ויגדל. ולכן אתה נוסק אליו. לא כמקטין את תורתך, אלא כמגדיל אותה. ציווית וציפית, רבי עקיבא, שהכוח האדיר של בני תורה, שאתה גידלת, שהם תלמידיך, ייכנסו לקרב. 24,000 תלמידים זה כוח צבאי עצום. ייכנסו לתוך הצבא, ירימו את הרוח, ירימו את המרד, ויהיו שותפים בעלייתו של המרד, עד ועד בכלל לסיאו, בלי פגע. וזה נכשל. זה משל הספינה של רשב. זה נכשל בגלל שהם לא נהגו כבוד זה בזה. תורה יכולה להיות המצפן של האומה, של המלכות, של החיים, אם היא תורה נקייה. אם היא תורה פרטית אינטרסנטית, הדואגת לשבת במובן הפרטי ולא דואגת לכוחות הביטחון, היא לא תוכל להיות תורה מובילה. לפני מה אומרת הגמרא בסוטה? מתבזבז שולחנם של צדיקים לעתיד לבוא, השפעתם קטנה, מפני שלא האמינו בקדוש ברוך הוא. רבי עקיבא הוא מאמין גדול, תורה גדולה, הוא נוסק אליו. רשב"י באחריות הלאומית שלו, ואין דבר כזה תורה גדולה בלי אחריות לאומית. אין רשב"י בלי תורה לאומית. רשב"י הוא מאיר לפנינו את הדרך, מה התכוון רבי עקיבא כשהוא אמר מלך המשיח. אבל כל הכוח האדיר הרוחני הזה שצמח בבית המדרש הגיע לרגע האמת, והוא צריך להשתתף בתוך המרד ובעצם לפעול להרמת הרוח שלו. הוא לא יכול לעשות את זה. בסוף התברר שהייתה ספינה והיו קודחים והספינה טבעה. לא רק ספינה שלהם, כל המרד נכשל באחריותם. אומר הרמב״ם, ואולי זה חלק מהסוגיה שלימד אותנו רשב"י, נוח לו שלא היה בין פני חברו ברבי. שאתה חי בתוך תקופה מורכבת ויש בה לא מעט קשיים, לא מעט קליפות, תעשה טובה לעצמך ובכלל השליחות שבשבילה נולדת. תסתכל על עצמך, מה אתה יכול לתקן, מה אתה יכול לנקות. ואז המילים נהרג בהבנות הן מילים כלליות שאומרות כל אחד יעשה מה שהוא יכול לעשות. ברגע שיש איזו מחשבה של השפעה רוחנית על אחרים, לעתים מצא הדרך. אין מספיק נקיות, ולמרות שיכול להיות שיש הצלחה כזאת ואחרת להשפעות רוחניות. בסך הכל עם ישראל בגאולתו הוא צריך מידות מתוקנות, ולא תחללו את שם קודשי. זה הבסיס. בקצה, בעומק, זה מגיע ונקדשתי בתוך בני ישראל. שזה גם חובת מסירות הנפש, שבעצם היא ביטוי לכך שאדם מבין ביותר עומק או פחות עומק, אבל הוא מבין שעיקר חייו הם חיים של מסירות נפש למען עם ישראל. מזה הוא קיבל חיים. ואז חלק מהחירות שלו זה להיות מסוגל את החיים שלו להקדיש לגאולתם של ישראל. גם אם זה במחיר שהוא פיזית לא יחיה יותר. אני חושב שהרוח הגדולה הזאת של אלי כהן, שמצווה גדולה ללמוד על דרכו, על אישיותו, אדם צנוע ברמה לא נורמלית בכלל, בהסתרה מוחלטת אפילו מבני ביתו, סוג של בדידות שאי אפשר לעמוד בה אם אין תודעה גדולה של שליחות. וחלק מעילוי הנשמה זה כמובן לימוד ותפילה, אבל לא פחות מזה
ההידבקות במידות האלה. במובן מסוים ההידבקות במידותיהם של תלמידי רבי עקיבא אשבי, רבי דב רבי לאי, רבי מאיר, ההידבקות ברבי עקיבא בעצמו, בתורתו, במשנתו. שבת שלום לכולם, בשורות טובות, כל טוב, ברוך